שאני תמיד בחיים, כל דבר אני מטילה ספק, שואלת מלא שאלות, כל דבר אני צריכה לדעת. והתחילו באמת לקרות דברים מדהימים. זאת אומרת, האסימונים התחילו ליפול ככה אחד-אחד ובצורה מאוד מאוד עוצמתית. זאת אומרת, יאללה, כאילו לא צריך כל דבר לקחת כל כך קשה וכל כך כאילו סוף העולם קרה. יאללה, יהיה משהו אחר. דברים משתנים, זורמים, יש הזדמנות לתקן. וזה משהו שאתה חווה. אולי ההרגשה הזאת שאני פחות חוסם, יש פחות מחסומים. יש אצלי פחות מחסומים מלעשות דברים שאני רוצה. והמפגש עם הדף ועם הצבע ועם החברות האחרות בקבוצה ועם אסתר גם מזמנות כל מיני, או מזמנים בזמן השיעור עצמו שינויים. והתחלתי לגלות איך מה שקורה לי בתוך המפגשים בעצם משפיע בתוך החיים שלי. לפני כחודש הייתה הרצאה, ופשוט חזרתי הביתה, ממש הבנתי שזה באמת ריפוי לגמרי. אני ככה כל הזמן אמרתי לשותפות שלי בשולחן, יאללה, יותר מהר, שתי פרפקציוניסטיות, יאללה, יותר מהר. ודווקא זה עשה לי משהו הפוך. אחר כך ראיתי, הסתכלתי, אחרי שאני גמרתי צ'יק צ'ק את התמונה שלי, אחר כך דווקא זה עשה לי רגע אחד. אולי אני כן צריכה קצת יותר לדייק. ממש עובד מהר, ממש, שאני אראה שאתן רצות. היה לי מאוד חשוב לתקן. קלטתי הרבה על עצמי באותו רגע, וגם הרשיתי לעצמי לקשקש הרבה בשחור, מה שלא עשיתי בשני הציורים הראשונים, כי אני לא רוצה להיות בביצה שחורה. זה מומלץ בחום לכל מי שרוצה לבטא את עצמו ולאו דווקא במילים.